אנחנו מוכנים להגיע מאחורי הקווים, טייסים מוכנים להמראה בעוד 3, 2, 1, גו! מקצה אוטונומי יוצא לדרך עם שיגור כדורים של בנימינה כפי שהם רגילים, אבל הפעם נראה שהם מצליחים לשגר בדיוק גבוה יותר מהמקצה הקודם. האם הם הצליחו את כל 40 קילו פסקל הנדרשים? תראו את הקצב שבו נספרים הכדורים. 31 קילו פסקל כאשר אנחנו מתחילים את שלב הטלאופרייטד. 30 כדורים נוספים יידרשו מהם כדי להגיע ל-40 הנדרש. אנחנו רואים את הסטרים מתחיל, בוא נראה אם הם יצליחו לעשות את זה בקצב מהיר מספיק בשביל גם להספיק לעזור לברית שלהם לרכוש את הרוטור הרביעי. בינתיים, באין מפריע, אנחנו רואים את גרין בליץ ואת ה-AS פלקנס שועטים ברחבי המגרש בשביל להשיג את הגירים. הפלקנס מתיישרים, השחקן האנושי שלהם מסמן להם שהם צריכים להתיישר והוא מצליח להכניס. השחקן האנושי של ה-AS פלקנס מאוד מנוסה, מכיר את הרובוט, ויש לנו 40 קילו פסקל. בנימינה עכשיו מתפנים לעשות גירים, הם אוספים גיר מהעמדה של הברית הכחולה, מתקיעים אותו במהירות, ולכן יש לנו רוטור שלישי אדום כבר מסתובב. הברית הכחולה, הברית האדומה, האם הם יהיו מסוגלים לעשות את מה שעדיין לא ראינו? רוטור רביעי. השחקנית האנושית של בנימינה מסמנת להם 3 רוטורים, 50 שניות, 3 גירים, 50 שניות לסיום. גיר אחד של בנימינה, גיר נוסף של בנימינה, גיר אחרון חברים, פעם ראשונה בישראל, רוטור רביעי, 100 נקודות בונוס, בנוסף ל-20 נקודות הבונוס. הרובוטים מתחילים לטפס, האם יהיה לנו פה גם טיפוס משולש? אנחנו רואים שני רובוטים אדומים באוויר, שני רובוטים כחולים, אולי עוד מעט רובוט שלישי כחול באוויר, אבל חברים, 491 נקודות! הברית האדומה עושה את מה שלא ראינו קורה עדיין! הברית האדומה היא משחק פשוט מדהים, חברים! יש לנו תוצאה! זה נראה כמו ניצחון אדום ובגדול, הברית האדומה מנצחת בתוצאה של 491. מי היה מאמין שיפסידו כאן עם 311 נקודות? New High Score, ברית מספר אחת חוזרת לאחת אחת ובענק.